גבירותיי ורבותיי, סקר. אחר כך נדבר על התמונה, אם נספיק, של האנגלי המוסלמי, הרופא, אוויל ומרושע, ונדבר קצת, תספר מה. ובכן, סקר של שקקי. שקקי נחשב לגדול הסוקרים, הוא גר ביהודה ושום בגדה, אבל הוא נחשב לאמין מאוד גם בעזה וגם שם. ובכן, והוא לא כותב כאן דברים שמפרגנים לפלסטינים, אז זה עוד יותר אמין. 71% מהפלסטינים תומכים, שמעתם, 71% מהפלסטינים, גם ביהודה ושומרון וגם בעזה, תומכים בטבח ובאירועים של השבעה באוקטובר. נשמע לי מזעזע. הלאה, מה עוד מצאתי פה? אונרה מספקת מזון 62% מהסיוע. טוב, בעיניי זה לא מעניין. היה צריך לחסל את אונרה בשלום על ישראל. מי ינצח במלחמה? הפלסטינים בטוחים שהחמאס, הוא לא כותב את האחוז, אבל הרוב חושב שהחמאס הולך לנצח. האם יכול להיות שהחמאס באמת מצליח לשרוד ואז הוא יגיד ניצחנו? אינני יודע. עוד נתון, 5% בלבד. יש עוד דברים, אבל נקרא עוד נתון אחד. 5% בלבד, אתה רוצה לראות את זה? בבקשה. 5% בלבד מהפלסטינים סבורים שהפלסטינים ביצעו טבח. היחידה זה מקום שמיועד לכם, הצופים והצופות שלנו, ערוץ טוב, המסורים, המחוברים, אלה שרוצים, המשפחה שלנו, אבל חשוב מזה, אלה שרוצים לא רק לשמוע, כמו שעושים בכל הערוצים האחרים, אלא גם להישמע, להשתתף איתנו באופן פעיל בשיח, להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים, כל הדברים האלה נגישים, מפתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב, הקישור להצטרף הצטרפות נמצא כאן ממש למטה. �95% חושבים שהזקן ההוא עם המטה, הוא וחבריו באו לטייל קצת, לראות את ה... זה מה שהם סבורים? לא. מה לא? מבינים שחמאס... אם רק 5%, רגע, אם רק 5% אומרים היה טבח, משמע 95% חושבים שלא היה טבח. אז מה הם עשו שמה? בכל זאת ראינו אותם. לא. הכל מפוברק, הכל לא. טוב. אז מה? 5% מה... רק 95% מהם מאמינים שלא היה טבח. אמרתי. למה לא היה רק טבח? רק 5% אומרים היה. זה... למה לא היה טבח? לא בגלל שהם הלכו פיקניק, אלא בגלל שהם הרגו אויבים. בשבילהם כפר עזה וקיבוץ בארי זה גם התנחלות. בשבילהם ילד קטן של אבן אליהוד הוא אויב. אז זה תפיסת עולם. 95% מעזתים שוללים שהיה טבח, נכון, אבל לא בגלל שהם חושבים שהם הלכו לעשות מנגל, כי כולנו אויבים. זה המחלה הליברל שבא... עזוב, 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 אני מתחנן פניך, לא, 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 הליברלים לא, עכשיו. לא, זה בדיוק הבעיה, זה בדיוק הבעיה התפיסתי העולם הישראלי. מה אתה רוצה ממני עכשיו עם הליברלים? בוא נדבר על הפלסטינים. אני מדבר, לא, למה התפלאת? אמרת ש... התפלאתי? אמרתי, תראו את המנובלים האלה, איזה לא, התפלאתי? לא, התפלאת שמה, הם חשבו, הבן אדם שהגיע לפה, מה עושה? למה? כי הניתוח שלנו הוא שונה משלהם. אנחנו מבדילים בין האוכלוסיות מבחינתו, קיבוץ בארי, כפר עזה, סדרות, נתיבות, מושקלה הקטן עד מושקלה הגדול, ילד שבגן והמבוגר שלוקח מחזיק M16. כולם יוסי, אותו אויב. כולם אותו אויב. אז לכן אין או טבח. בעיניו אין טבח. הרגנו אויבים. אז 95% מבינים שאין טבח, נכון? הם, בתפיסה שלהם, אין טבח. זה דבר ראשון. דבר שני, 71, מי ינצח במלחמה? הפלסטינים בטוחים שחמאס. הם צודקים. הם צודקים. עכשיו אני מסביר לך למה. אמריקאים הפציצו את אפגניסטן. הפציצו. טון פצצות. אחד. הכניסו אלפי חיילים, שתיים, שנים נשארו שם, שלוש, בסוף יצאו, כן. עם הזנב בין הרגליים, הלאה. בסוף אנחנו נצא, כן. עכשיו, אפגנים הלכו לבחירות אחרי הפצצות שאמריקאים עם הזנב בין הרגליים יצאו, ובמי בחרו? בטלבן. למה? כי אפגנים חושבים טלבן,
אז מה שאתה חושב, אמריקאי שחיסלת בן לדן, אז מה שאתה מפציץ, הערים באפגניסטן מאמינים בטלבן, ברגע שתצא, שוב טלבן יעלה. חברים, 71% מפלסטינים הם מאמינים בחמאס. נפציץ צהל, ממשלה, קבינט מלחמה, תפציצו כמה שרוצים, תיכנסו כמה שרוצים, בסוף נצא, כן. אנשים ברחוב מאמינים בחמאס, לכן הם צודקים. מי ינצח במלחמה? הפלסטינים בטוחים שחמאס, כי הוא יודע, אבן אליהוד בסוף יצא. את השטח גם שאליהו יוסיאן אומר, תיקחו אל תחזירו, הוא יודע שנחזיר. שוב פעם, מוחמד הקטן גודל, עוד חמאס יהיה. מרשים ביותר. סקר מרשים ביותר. אוקיי, שמע. ראיתי סרטון, נדמה שגם אתה ראית, שלחו את זה גם אליך. סרטון, שלחו לך את הסרטון הבריטי? כן, שלחו, לא ראיתי. בסדר, אז אני אעיד ולא נעלה אותו עכשיו. אנחנו יכולים לעלות, רבותיי בקונטרול? לא, נכון? לא. תשמע, אתה רואה שם מראיין בריטי, באחד הערוצים הבריטים, עם כולו מעונה, בריטי דווקא הוא היה בסדר גמור, המנחה מראיין, לא כמו אחרים. מולו יושב רופא, אתה מבין לפי התרבות של ראשו שהוא מאוד דתי, בסדר? והוא מדבר ואומר, כל השימוש שאנחנו עושים במילים טרור ביחס למה שקרה בעזה, הוא אומר, זה מניפולציה פוליטית שלנו. וצריך להבין שזה לא טרור, אלא הלכנו להגן על עצמנו, בעצם דברים שאתה אומר שהם חושבים. ואני רואה אדם, נקרא לזה איש, על פי מראהו, מקצועו, התנהלותו, הוא חי באנגליה, הקצן שלו הוא בריטי, טהור, אני לא יכול לדבר ככה אנגלית, והוא, אתה רואה שהחשיבה שלו היא כאילו גר היום בעזה. לא, לא גר בעזה, זה תפיסת עולם. תפיסת עולם. נותנים, אני אומר תמיד את זה, נותנים לכלכלן 100 שקל. אם כלכלן הוא קפיטליסט, משתמש בשיטת איקס. אם כלכלן הוא סוציאליסט, משתמש בשיטת וואי. שניהם כלכלנים, כן. שניהם מקבלים את אותו שטר של 100 שקל, כן. שניהם רשאים להשתמש באותו 100 שקל, כן. אבל כל אחד משתמש אחרת. עכשיו, מה הסיפור? שכל מי ששם עניבה, הוא רופא, מדבר אנגלית בריטית, חושבים משהו שצריך לייצג. לא. זאת הבעיה שלנו, אז מה שיש לו עניבה, תפיסת עולם לא קשור לעניבה. זאת הבעיה של מדינת ישראל שחושבת אבו מאזן הוא פרטנר. למה? כי הוא סבלה, אז הוא חמוד בגיל 80. שם עניבה. רגע, 90, מתקרב ל-90. אז שהוא סבא, רואים אותו נייס. רואים גם שהוא שם עניבה. עניבה זה מערבי, אז חושבים הוא very nice. מדבר גם אנגלית, אז חושבים הוא very very nice. יושב בבי בי סי, סבלה. עם עניבה, מדבר באנגלית בבי בי סי, אז הוא אומרים very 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 nice. הוא מעמד ראוי לשתי מדינות, לשני עמים. לא. עצם העובדה שהוא שם עניבה כלשונך, והוא רופא כלשונך, ומדבר אנגלית שוטף כלשונך, זה לא אומר שהוא חושב מה שאנחנו רוצים, טוב. כי זה תפיסת עולם. אתה יודע מה אמרת לי? והאמת היא, אני רואה את המנובל הזה ואני אומר, וואלה, יוסיאן צודק. הוא יכול לצאת מעזה, אבל עזה לא יוצאת ממנו. לא. מה לא? גם זה לא? גם זה לא? מנובלים זה אצלנו, הוא בסדר גמור. הוא נאמן לעם שלו. מנובלים זה שוברים שתיקה, שלום עכשיו. מנובלים זה הכסיף, אנשים האלה, יהודים יקרים, ישראלים יקרים, נאמנים בשלהם. אצלנו יש לא נאמנים, אצלנו יש כסיפים, אצלנו יש שלום עכשווים, אצלנו יש שוברים שתיקה. אתה לא יכול בלי להיכנס ביהודים? זה לא האירוע, אתם מצב... אני מדבר איתך עליו, על הפלסטיני הנאלך הזה, ואתה מביא אותי עכשיו לישראל. לא, כי אתם לוקחים פרגל ערכים. מי זה אתם? עוד פעם, מי זה אתם? אמרת לך, אל תגיד לי אתם. אני לא שייך לתם. אתה לוקח סרגל הערכים שלך, וקורא לו מנובל.
כן? למה? למה? הוא נאמן לעם שלו. אז אם הוא נאמן לעם שלו, בשם הנאמנות לעם שלו, מותר לעשות הכל? לרצוח, להרוג, לתגן אנשים, אלוהים. להרוג ליד האימהות את הילדים. תגיד לי, על מה אתה מדבר? אתה קורא לזה לרצוח, הוא רואה אותנו, כולנו. לכן אני קורא לו מנובל, בגלל שאיך שהוא רואה, אם אולי הרואה לא הייתי קורא לו מנובל. פעם אחת, מה זה קשור עכשיו? מה זה קשור עכשיו לישראלים? כי הישראלי, עכשיו אני אומר, זה קשור, אבל אל תחתוך אלה, תשאיר. היום, עכשיו שאתה יושב פה, נשים יהודיות נאנסות בעזה. על אדמה יהודית בשביעי לעשירי, שרפו יהודים. אצלנו יש מנוולים שמזדהים עם ההרס בעזה, עם הרעב בעזה. עכשיו תשאיר את זה בתוכנית, תשאיר. אני אשאיר, אני מה, אני עורך את הדברים שלך? עכשיו. זה לא יפה, ערכתי אותך אי פעם? לא, פשוט... אז מה אתה? עכשיו, יש מנוולים. מנוולים יש כמו גנץ ולפיד שלא חתמו על הדחה של כסיף. מנוולים יש. אצלנו בשפע יש מנוולים. מנוולים זה גנץ שישב בשורה ראשונה של טקס אלטרנטיבי בכפר גזה עם משפחות פלסטיניות. הזדהה איתם בכאב. היום רוצה לנצח אותם. זה מנוול. עזוב אותם. אצלנו יש בשפע מנוול. בשפע. מנוול זה אייזנקוט. פירק משפחה של אריור. בשביל מחבל ארור שחוב על הרצפה. אבא שלו קיבל אירוע מוחי. אמא שלו קיבל התמוטטות עצבים. הבן אדם פירק משפחה של חייל. עכשיו יושב בקבינט המלחמה. עכשיו בא ואומר, מי הרכיב את הקבינט המלחמה? בנימין נתניהו. אז הוא שייך גם אז, לזה? הוא גם חלק? לא, הוא לא חלק מזה, אבל זה חבורת לא מנובל. הבנתי, לא הבנתי, לא הבנתי. מי שהביא אותו לקבינט המלחמה, איך קוראים לו? בנימין נתניהו. אז הוא לא, גם בזה הוא לא אחראי, הוא לא רצו... ולכן לא אמרתי, לא. הוא אחראי על הרכבת... לא. אמרת שהוא לא? אמרתי כן, עכשיו. הכל בסדר. לא, אמרתי, ומי הרכיב? בנימין נתניהו. אז הוא חלק מהאשמה או לא? אני מבקר את הקבינט המלחמה שהוא הרכיב, אני אומר לך. עכשיו אתה אומר, מנוולים. מנוולים זה גנץ, זה אייזנקוט, זה שוברים שתיקה, זה שם... אמרת, הביקורת שלי עליך היא להלן. מתוך חיבה. בסדר? אחד, אני לא רוצה לדבר על הורים שקולים נקודה. אני, יש לי שני גבולות. למה, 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 למה אי אפשר לסיים פה משפט בחברתך? אוי לך אם תהיה מראיין בטלוויזיה, לא תיתן לאף אורח לגמור. חייך, מה קרה, נהיית רציני? שמע, אחד, יש לי עניינים שהם גובלים בקדושה. אחד מהם זה השימוש בשואה, שאתה יודע כמה אני עוין את זה. שתיים, במקום ששם יש הורים שקולים, אני אפס. אני כלום, אני לא אבקר אותם, אני לא אצעק עליהם, תן לי לגמור, יוסיאן, לא יפה. אני לא אגיד כלום. לכן, אני חדלתי לדבר על אייזנקוט. אני סבור שאין שום הבדל בין אייזנקוט, גנץ, וכל יתר הגוורדיה הזו שאני קורא לה אוליגרכיה, שאת כולם צריך להעיף הביתה. אתה, אין הבדל בינינו בעניין הזה. לא רוצה לדבר על אף שקול. לא רוצה, אני ממלא פי מים. הכאב הזה, האנושי, הוא כל כך נורא, לא רוצה לדבר על זה. חוץ מזה, יש לי בעיה לקרוא לאנשים, הם יכולים להפך למנובלים, שלא יש ספק. אבל אני מתקשה מאוד לקרוא לאנשים שלחמו את מלחמות ישראל והוליכו יחידות ואוגדות וצבא, לקרוא להם מנובלים. אני לא רוצה שהם יהיו בשלטון, תבין אותי. אני אומר את זה שוב ושוב. אבל אני לא רוצה לקרוא להם מנובלים. אז אל תקרא, אני קורא. בסדר, אבל אני רוצה להגיב. שלך. אם זה מקובל עליך. ואם לא, גם אגיב. יותר מזה, אין לי מה להגיד. אתה קורא לזה מלחמות, אותו גנץ אמר בשורת הדין בשפה אנגלית, המון פעמים, סיכנתי חיילים גולנים לטובת חפים מפשע בעזה. סיכנתי חיילים גולנים, זה בדיוק מה שאמרתי, נאמנות. לא קרה אף פעם שאנשים במחנה האחר, שאני לא יודע מה הוא, ובשבילי זה לא ימין ולא שמאל, לא קרה שבמחנה האחר יש גם אנשים שעשו אותו דבר, לא קרה? זה, יש הבדל ביניהם, תגיד לא, לי? זה... אותם אתה לא מבקר, אני לא שומע לא, אותך, אף פעם מדבר עליהם. מי אמר? עליה. אני לא שמעתי. תביא ממחנה השני. מי אמר כמו כאן סיכנתי חיילים, גולנים, לטובת עזתים חפים מפשע? בעיניך זה בסדר שאנשים שלא שרתו בכלל בצהל, מתערבים בענייני ביטחון ולא מבינים החיים שלהם? תענה לי על השאלה הזאת. אני עונה גם לזה. סיכנתי חיילים, גולנים, זה אומר, החזרתי אותם יותר בארון. פשוט מאוד. אנשים שלא לחמו בכלל ולא היו בצבא בכלל. בכלל. לא חשוב מאיזה סיבות, אבל היום הם מדברים גבוהה גבוהה בענייני מלחמה ונותנים עצות. זה תקין בעיניך?
תקרא שם, אני מגיד ענייני לחלוטין. לא, אני לא רוצה, אני לא רוצה. אתה מתכוון לבן גביר? אני לא רוצה, אני מדבר איתך ברמה תיאורטית. תיאורטית. אני אומר ברמה תיאורטית, אני נותן שמות. אחד, אם אתה מתכוון לבן גביר. לא, אני לא מתכוון לבן גביר. אני נותן תיאורטית, בסדר? לא אישרו לו להתגייס, זה דבר ראשון. בסדר, שאלתי אותך אם זה, אבל זה לא מוסרי. אבל אני לא... אני לא שואל שאלה מוסרית, אני שואל שאלה פרקטית. שאלה פרקטית אני רוצה לענות לך. אדם לא בצבא, הוא יכול לתת פקודות לצבא? ברור שכן, תשאל אותי למה. לא, אני רוצה לתת לך דוגמה שהאנשים לא יגידו איך. ליברמן, כמה חודשים התגייס? לא היה לוחם ולא כלום. אבל היה שר ביטחון. איזה שר ביטחון היה? מי שהציע מה שהציע ולא הקשיבו לו על כל הטילים שדיברנו על זה, והאלוף בריק נתן לו כמה פעמים וירוק שתפיסת עולם שלו היה נכון. למה? כי הגיוס לא בהכרח חשוב, אלא תפיסת עולם חשוב. מה אתה מביא? חומר רעיוני להתייחס מול האויב. החומר הרעיוני שאתה מביא, תפיסת עולם שאתה מביא, זה החשוב. עכשיו, לבן גביר יש תפיסת עולם, לליברמן יש תפיסת עולם. עכשיו, גנץ נלחם, נכון, אבל גם לו יש תפיסת עולם. הגיע עם תפיסת עולם למרות שהיה לוחם, ישב עם פלסטינים. הביא תפיסת עולם, רמז'לות שהוא לחם, אמר, סיכנתי חיילים גולנים, למרות ששני אחרים לא נלחמו כלשונך, אבל תפיסת עולם נושם ובוער. לכן, הכל זה לא רק האם התגייס או לא, האם לחם או לא, אלא תפיסת עולם. אוקיי. שאלה אחרונה בהחלט, ואני התשובה קצרה, כי גם הזמן באוזן וגם הזמן על הנומרטור, שם נגמרו לנו הזמנים. תאמר לי, נניח, אני לא רציתי להעלות אישים אלה שחיים, לא רציתי להיכנס לשדה הפוליטי הזה, אתה רצית, בסדר, לא מתווכח איתך. גם אין מה. משפט ברשותך? לא, תן לי... אני לא נכנסתי לרגע לפוליטי. אני תמיד אומר, שלוש שנים, ארבע שנים אני פה, אמרת משפט. אני אומר, תיאולוגיה זה חשוב. טוב, עכשיו אני רוצה לשאול שאלה שבעיניי לא בשדה הפוליטי בכלל. אני אוהב מאוד להיכנס לשדה הפוליטי, לא בדיון ולא היום. מנחם בגין, שהחזיר שטחים כידוע, ולא מעט, וניהל שיחה עם הערבים, וניהל מגעים עם ערבים ועם פלסטינים, ובאותה קטגוריה צריכה כמו גנץ? לא. טוב. אתה רוצה להסביר בקצרה אבל? כן. כן. כי גנץ מזדהה עם אויב. מנחם בגין לא הזדהה עם אויב. גנץ יושב עם משפחות פלסטיניות אויבות. גנץ במפורש בא ואומר, סיכנתי חיילים גולנים. זה שונה לגמרי. גנץ מזדהה עם אויב. אוקיי. רק אני... מנחם בגין, הזדהה עם אויב? אני חייב... למרות שאני אישיו לא עצה. אני חייב, כנאמר, בכיסא שלי, לא מייצג אף אחד, אני חייב תגובה קצרה. עם כל מה שאני סבור שגנץ לא צריך להיות חלק מהשלטון הישראלי, עכשיו מלא, עזוב, בשלב הבא, אני דבר אחד לא יכול לקבל, גנץ מזדהה עם האויב. אבל אתה אמרת את דברך. אני אמרתי את דברי. וגמרנו. נשאיר את זה ככה. לא, אוקיי. לא, עזוב, לא צריך כל דבר שתהיה הכרעה. לא, זה לא עניין של הכרעה. אני מצטט את הבן אדם. אני מביא דוגמאות. בסדר, פעם הבאה תביא לי לפה ציטוט מסודר, ממש נראה את הטקסטים, ונתמודד עם הדבר הזה, בסדר? מביא, מביא. כאשר, אז אנחנו נקיים עוד שיחות. תביא, וגמרנו. תרשמו ביוטיוב בבקשה נאום של גנץ בשורת הדין. יש שם שאמר במפורשות, סיכנתי חיילים גולנים לטובת הזאתים. תרשמו בבקשה בגוגל, גנץ בטקס אלטרנטיבי בכפר עזה עם משפחות פלסטיניות. אתם תמצאו, הכל יש שם. ברוך השם, אינטרנט לוקח 20 שניות. תודה. תגידו, אפילו אנשים שבחרתם בהם, האם הם יכולים עם תפיסת עולם הזה לשבת בקבינט מלחמה עכשיו? ובזאת אנחנו מסיימים. ואהבתי את התרגיל שעשית, וכן, לקחת את המצלמה, וזה בסדר גמור בעיניי. בכל זאת, אתה כבר ותיק, אני מותר לך, אתה בכלל חלק מהצוות. עזוב, מותר לך, אתה עורך בכלל. עכשיו, שמה, אין לי שום באמצע, אז עשית את זה, אני בעד. אני רק רוצה לבקש ממך, שבפגישה הבאה, תביא לי בבקשה את הטקסט הזה משם, או אני אצליח להסתכל, ונראה, אני רוצה לראות את ההזדהות שלו עם האויב.
בסדר? אולי כן. אז אני אדבר, גם ככה אני לא מדבר עליו טובות. לא תשמע אותי מדבר עליו טובות, אבל ככה נדבר עליו עוד יותר רעות, ואולי לא. בסדר? מקובל עליך? טוב. אז גבירותיי ורבותיי, כמו כל דיון טוב, גם הדיון, אבא נקרא לזה הווכחני הזה, והסוער משהו הזה, הגיע לסיומו. תגיד לי, אתה מעדיף דיון שבו אתה תדבר את דבריך, או דיון שמתווכחים איתך וקצת שמח ליד השולחן? מה אתה מעדיף? אני אוהב ויכוח. אתה אוהב ויכוח? אני יווני. טוב מאוד. אתה מתווכח עם עצמך? לא. גם זה? כן. טוב, פעם הבאה אני שואל אותך על מה אתה מתווכח עם עצמך. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה לך אליהו יוסיאן שהיית איתנו, ויש לנו כמה וכמה נושאים חדשים לדון בהם. נדון בהמשך. בסדר? שלום ולהתראות. בואו לטייל בשומרון ולחזק את בעלי העסקים ששומרים על כולנו. לתמוך באוכלוסיית נשים מדהימה ועל הדרך לחזק את השומרון. כל המקומות הכי טובים שיש מחכים לכם בקישור שמתחת לנגן.